13/9/23, ראש השנה בסיציליה, אני ורותי, יום ראשון בקטניה, נחיתה, מעייף מאוד, הגענו לליטוג'אנו, שם הזכרנו חדר ליומיים הראשונים, היום השני, הלכנו דרך הים ברגל, הגענו לאיזולה בלה משגעת, חוף משגע, מדהים, משם עלינו כ3,000 מדרגות עד לרחוב הראשי של טאורמינה, קורסו אומברטו, בכלל טאורמינה משגעת, בתי מלון, יופי, לדעתי הרבה יותר יפה מאיטליה, מרומא ומפירנצה ומטוסקנה. משגע פה, באמת. וזהו, חזרנו עייפים, יום שני בסיציליה. הולכים לחדר שלנו, שהוא גם בסגנון של פעם. זה הכניסה לדירה שלנו, לחדר הקטן שלנו. סגנון סיציליאני איטלקי, עלייה במדרגות לחדר. הנה בלילה, לילה ראשון בטאורמינה, עיירת חוף, עייפים. ומחר ניסה לכפר שצילמו בו את הסנדק. ולעוד דברים לראות. ננסה לראות כמה שיותר בסיציליה, האי הגדול ביותר במזרח התיכון. טאורמינה, עיירת חוף בסיציליה. טיסה לא של 3 שעות. חדר שהוא נורא מיוחד, לא יודע איך להסביר אותו. נצלם אותו, ואנחנו עכשיו רוצים לאכול. היום הראשון מאוד מעייף. אז אנחנו קודם כל רוצים לאכול. כן. טאורמינה. קשה גם למצוא את המלון, זה לא בדיוק מלון, זה חדר, וגם איפה להחנות את האוטו, אבל הסתדרנו. בליטוג'אני, עיירת חוף, 5 קילומטר מטאורמינה. רותי מאוד מאוד נהנית, המקום מאוד מיוחד. אנחנו עכשיו הולכים ברגל לטאורמינה ולחוף אחד המפורסמים בסיציליה, איזולה בלה. אני אראה לכם אחר כך זאתי טאורמינה למעלה על ההר. שם המקומות מיוחדים. דום קרוז חגג פה יום הולדת 40. עשו פה ירח דבש. ליטוג'אני, 5 קילומטר בהליכה. טאורמינה, אני משאיר את האוטו, נתנו לנו גירת 500 קבריולט, אבל גיר רגיל. מעדיף להשאיר את האוטו פה. כל מקום בחניה, קפה ותה ירוק. בדרך לטאורמינה לעיירה. עכשיו על קו המים. טאורמינה למעלה, איזולה בלה למטה, משם נעלה לטאורמינה. נצלם ונראה. דרך לאיזולה בלה ולטאורמינה פה על הגבעה למעלה. הנוף השולט צלעים שחורים, סלי בזלת. איזולה בלה שמה, וטאורמינה שם.
סלי בזלת מההר עדנה שפה קרוב מאוד, זה לא רוצה שנעלה גם אליו. מפרץ תאומינה. תאומינה למעלה שם. הנה רותי, בואי. קופצים ממקום למקום, מליד. אתם רואים איפה אנחנו נמצאים? ממשיכים ללכת בדרך ההרפתקנית שלי כרגיל. חופים וחופים וחופים. מים צלולים, כמו בחלדיגיקי. מדהים. פשוט מדהים, תאומינה פה למעלה. כרגיל, אוהב הרפתקאות, אז במקום ללכת בכביש שקצת מעריך מליטוג'אני לתאומינה, אנחנו הולכים פה על סלי הבזלת קרוב לחוף הים. איך הדרך רותי? נחמדה. נחמדה, ואנחנו תכף נתחבר לכביש שוב וממשיכים ללכת. מדלגים על סלי הבזלת, הלבה הקרושה שיש פה. ופה אתם רואים מדרגות, משהו עתיק. בסיציליה, שהיא הכי גדול במזרח התיכון, שלטו המון עמים. יש פה המון היסטוריה, העות'מאנים, הצלבנים, היוונים. המרחק מפה למלטה הוא דרך הים בערך 45 דקות. ויש פה המון המון היסטוריה. תראו בדרך בהמשך. קצת בלחץ. הדרך לא פשוטה. עכשיו אנחנו הולכים על פסי רכבת כדי לקצר את הדרך בתוך מנהרה, ואנחנו חוששים שהרכבת תגיע, אבל אני בטוח שנשמע אותה לפני. ורותי נכנסה ללחץ. קראת את הגופייה שלך מאחורה, מהלחץ שלך. טוב, לא נורא. אז אחרי ההיסטריה יצאנו מהמנהרה, אנחנו עדיין על פסי הרכבת. החוף פה לשמאלנו. רותי נכנסה קצת להיסטריה, פחד גבהים ומה לא, בשביל לעבור את כמה קטעים לא קלים, אבל צ'יק צ'ק עשינו אותם. התגברה ואנחנו ממשיכים. הגוגל מפרט דרך למעלה. אני בחרתי ללכת דרך הים שהייתה קצת מסובכת, אבל שווה. עכשיו אנחנו הולכים על פסי הרכבת. רותי קצת בלחץ, אבל הרגעתי אותה. היה לך קשה שם לעבור? כן. היה לך קשה, והיא נכנסה ללחץ, ולבכות, ואני פחד גבהים, ומה לא, אבל גיבור. זה לא עניין של גיבור, זה עניין של הרפתקה שאני יכול לעשות רק איתך. ואני נהנה מכל רגע, ותסתכלו, איזה יופי. איזה יופי. מדהים, מדהים, מדהים. הנה יצאנו מהרכבת, שנייה לפני עברה הרכבת. רותי מהלחץ כמעט עפה לי לתוך הים, מהפחד, החזקתי אותה. ועכשיו יצאנו מהפסי רכבת, דילגנו על הזה, ואנחנו כבר בדרך של אנשים, דרך מיושבת. איך היה רותי? מאתגר. מאתגר, עכשיו מאתגר. היא שוכחת שהיא בכתה לי בדרך. גיבור. אנחנו כבר למעלה. הזכיר בזה, בנפול, קפרי. וכל מפרץ תאומינה, היפהפה. תכף נראה לכם גם את הרגש עדנה מהצד השני. זה מלון לעשירים. גם המלון של הלוטוס הלבן קרוב לפה, אולי נגיע גם אליו. סכנה, ולראות את רותי בלחץ זה היה מדהים. אנחנו פה הגענו כבר לכביש, אבל
עלינו את כל המדרגות. זה היה מדהים. זה ירידה לים. מאושרת, הפחדים נעלמו ואנחנו 400 מטר מאיזולה בלה, כבר בתאומינה העיר. כמה יפה פה, כמה יפה. מדהים. בעל שיורד מתאומינה, ממרכז העיר לאיזולה בלה, למקום שאנחנו נמצאים בו. מקום קסום מאוד, האיטלקים מאוד נחמדים. כל מקום פה יש מסעדות, חנויות מזכרות, והחוף שם למטה אתם רואים. הריביירה של איזולה בלה המפורסמת. אתם רואים, כל מילה מיותרת. אנחנו נרד עכשיו לשם, אבל חוף משגע עם מעבר לאי, לאיזולה בלה, שיש שם גם טירה למעלה תאומינה. קשה לתאר את היופי, באמת. היום הראשון היה קצת קשה, הייתי עייף, אבל עכשיו שאתה רואה את כל היופי, זה פשוט מדהים. פשוט מדהים. ואנחנו נתחיל לרדת. כאן. זה אותי בעננים אחרי הפחדים שהלכנו. עכשיו חוצים בדרכנו לאיזולה בלה, נעליים ביד. אנחנו הולכים יחפים. זה מעבר קליל מאוד. תעברי, רותי. לכי, נו. מה יש בעיר? זה מאגרים שם? איזה קסם. חלום של מקום לשחות בו. יש דברים כאלה, באמת מדהים. הנה איזולה בלה, המעבר אליו הוא ממש ברגל. אתם רואים, אנשים הולכים ברגל לאיזולה בלה, לאי, מקום קסום. צד השני, תאומינה פה למעלה. אפשר לעלות ברכבל, אפשר לעלות ברגל. הנה הרכבת, שירותי כל כך פחדה ממנה. עוברת למעלה. איזה יופי. אחד החופים היפים ביותר באיטליה. אנחנו בסיציליה. איזולה בלה. אנחנו נעבור. רואים, ממש קצת מים ברגליים וזהו. איזולה בלה מתוך האי, משלמים פה 8 יורו ונכנסים. כלפי חוץ, כלפי תאומינה למעלה. והחוף המשגע הזה, הריביירה של איזולה בלה. פשוט מדהים. נעלנו נעליים אחרי שהלכנו במים, ועכשיו הולכים לטייל קצת באיזולה בלה עצמה.
התגלו פה באזור לבלה. כל מיני אנשים שחיו פה. והנה אנחנו יוצאים באמת, אין מילים. אין מילים. איזה יופי. פשוט מדהים. אנחנו בתוך האי הקטן שאליו הלכנו בעצם ברגל. יש רגעים שיש שעות ביום שהוא ממש ברגל בלי לרטב, ואנחנו היינו עם קצת מים עד גובה 20-30 סנטימטר עד הרגליים. הורדנו את הנעליים וחצינו. פשוט קסם. הכל שמור פה. אנחנו בתוך איזולבלה. איזולבלה. שוב, לצלם את כל היופי. וואו, ראית איך הוא קפץ? איך הוא קפץ? חבל על הזמן. קופצים מהסלעים. אנחנו... הם קופצים, אבל... בואי. אתם רואים, זה וילה עתיקה כזאת, מה שמשתמר ממנה. יש פה מוזיאון ארכיאולוגי. מה זה פה? לא חושב שיש פה... אני מצלם, רואים אותי מצלם, ראית? זה היה פעם. יואו, תשמעי. תמונות של פעם, לפני 100 שנה. לא השתנה הרבה מבחינת הנוף. זה דלה דולצ'ה ויטה, זה מרצ'לו מסטרופיאני, זה הסרט, צילמו פה את הסרט עם אחד השחקנים הכי מפורסמים באיטליה. פה צילמו. זה השחקן הזה מאוד מפורסם. סופיה לורן. לא, זה לא סופיה לורן. אני אומר, אבל הוא היה חתיך, הוא היה אחד הגברים הנעים של הקולנוע האיטלקי. מרצ'לו מסטרו אנטוניו, משהו כזה קוראים. הנה, סופיה לורן. שהייתה צעירה. לא, זאת ג'ינה לולברג'ינה, אסה דלה דולצ'ה דה ויטה. פיאנו, ויני ביץ'. זה הסרטים שצילמו פה. גם אחת השחקניות הגדולות של הקולנוע האיטלקי. סינמה פרדיסו. כל הסרטים שצילמו פה. בווילה הזאת, וילה קרוניה, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. מי זאת? מפורסמת זאת. Set della dolce vita, dato dal film Popcorn Platin, con di Angelo, Nino di Angelo.
כמה סרטים צילמו פה. וזה כל בילה איך זה נקרא? בילה מה? איזולה בלה, וזה הבילה מלמעלה. איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. בילה קרוניה, טאורמינה. הנה הרגש אתנה. יופי. ואנחנו פה הסתכלנו בסרט בתוך המוזיאון. פה חותמים, תרשמי רות בראל. הייתה פה. כן. כל הכוכבים שהיו פה. סופיה לורן, ליז טיילור וריצ'רד ברטון עשו פה ירח דבש. שירלי מקליין ופיטר אוטול, שחקנים של פעם. אודרי אפבורן, שקניתי לרותי בוסם שלה עכשיו. כל הכוכבים שצילמו פה בעיר. הנה, איך קוראים לו? גרי קופר. זהו, זה בתוך בילה קארו, שכחתי את השם כבר. באי של איזולה בלה, גרו פה פעם אנשים. היום זה מוזיאון וגן בוטני. צילמו פה הרבה סרטים. עכשיו אנחנו מבינים כמה יפה המקום הזה שנקרא איזולה בלה. יוצאים את הדרך מהווילה לחוף באיזולה בלה. מקסים, מקסים, מקסים. הווילה שהפכה איך אני חושב את הטלפון, ותראו, הפכה למוזיאון. זה פשוט מקום מקסים. אז הולכים, כשיש גאות אז המים קצת גבוהים, כשאין גאות אפשר לחצות ברגל. הנה רותי גם עושה. היינו שם בווילה, בווילה ככה קוראים לה משהו עם קרויה. צילמו פה המון סרטים, סופיה לורן, אודרי הפבורן, ליז טיילור וריצ'רד ברטון. עשו פה ירח דבש. ועכשיו אנחנו נענה ברכבל לטאורמינה, לעיר היפהפייה. לקחת את הדרך הקשה לטאורמינה, לעיר, מאיזולה בלה, ולעלות פשוט במדרגות. זה קשה, אבל אני חושב שאנחנו נתגבר במקום אוטובוס או רכבל. החלטתי לעלות ברגל. אבל פה לפחות אין רכבות, רותי. איזולה בלה, אנחנו בדרך עולים. לא קל. באמצע הדרך לטאורמינה, עולים אליה ברכבל. אתם רואים את הרכבלים יורדים שם. איך עכשיו הכפרים בנויים על הצורה. טאורמינה כולה בנויה על ההר. והמפרץ מתחת. ומפה, אם נעלה, נראה את כל המפרץ ואת איזולה בלה היפהפה. הנה איזולה בלה. מדהים, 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 מדהים. וזאת טאורמינה. עולים ברגל. וואו.
מהנוף המטורף הזה, ואנחנו עולים שם במדרגות. אתם רואים עד למעלה לתאומינה ולתצפית. לא קל, אבל היופי של סיציליה, שהוא אי בעצם, ושל איזולה בלה ושל תאומינה, מפצה על הכל. אנחנו נמצאים שם בליטוג'אנו, ליטוג'אני. אנחנו עולים לתאומינה. עלייה קשה. איפה שהלכנו, כן. מדהים. לתאומינה, למעלה. אתם רואים את האתנה, הר געש פעיל. מפרץ קטניה. בוא תראה את המים. איזולה בלה. שם היינו. רואים שאנשים הולכים. ושם ליטוג'אני. האתנה, הר הגעש. אנחנו פוגשים ברולס רויס ישנה, ממש כמו של הסנדק. Only Godfather we need here. Marlon Brando. Nice car. יפהפייה, מקושטת לחתונה. יכול להיות. אנחנו עכשיו נכנסים לתאומינה, למרכז העיר, לרחוב קורסו אומברטו. בכניסה לקטניה. היופי פה לא צריך לתאר. תכף ניכנס לרחוב הראשי לקורסו אומברטו. מאוד יפה, מאוד יפה, מאוד יפה. רותי אומרת הנה הפיסטוקים שקניתי בדיוק רציתי להגיד לך. שפה הרבה יותר יפה מחלדיקיקי, נכון רותי את אומרת? הרבה. הטירה למעלה. אנשים יושבים. תכף ניכנס לקורסו אומברטו, לרחוב הראשי, דרך השער. מאוד מאוד יפה, משבט איטליה. רותי בעננים. אנחנו בקטניה, במרכז קטניה. שימו לב למעלה. והנה השער. נכנסים משער אחד, יוצאים משער שני לרחוב הראשי של קטניה, שחובת ביקור, שער מסנה, ויוצאים משער אחר, לא זכור לי השם. ופה זה הרחוב הראשי של קטניה. אתם רואים כמה אנשים, חנויות, מסעדות. רחוב קורסו אומברטו. הנה, בבקשה. קורסו אומברטו. הרחוב הראשי קורסו אומברטו. המון אנשים, המון אדם, אתם רואים שמה. כל כך יפה קטניה. תאומינה, סליחה. גם פה אנשים. נלך. איזה יופי. איזה יופי. זה השער שלי. אנחנו הגענו לשער השני. וסוף של רחוב קורסו אומברטו. רחוב מדהים. זה באמת אחד המקומות היפים שהיינו בעולם. לדעתי גם יותר יפה פה מרומא ומפירנצה. by far. זאת אומרת, הכל פה אותנטי. הכל פה נשתמר. הנה עוד מרפסת תצפית על מפרץ נפולי ועל הר האתנה. וזה פשוט מדהים. אומרים הרבה מדהים בטיולים, אבל פה לראות הר געש מצד אחד שפעיל, שרואים את העשן שיוצא מהפסגה שלו, זה לא עננים, שלא תטעו.
זה הר געש פעיל. הוא מוציא כל הזמן עשן. הפרחים המטמטמים האלה שלמטה, עם איזולה בלה. והעיר היפהפייה הזאת, היא לא פלא. שתום קרוז חגג פה 40. חגג פה יום הולדת, שיש כסף. איזולה בלה לא רואים אותה מפה, אבל פשוט מדהים. שוב האתנה. חנויות יוקרה, הרחוב הראשי של טאורמינה, מותגים, והבתים כל כך יפים. שנל, בתי כפילית, הכל יש פה, ברחוב המותגים שלהם. והפיצה כבר חוסלה מזמן. ורותי, אפילו המלצר, שהוא ממרוקו, בחור מאוד נחמד, פילט לה את הדג, הוציא לה את כל העצמות, והיא ישבה כמו נסיכה, חיכתה, אכלה, נהנתה, ואנחנו פה בטאורמינה בשער. What gate is it? This gate? What's the name of the gate? The gate. Arc. What gate? אז זהו, אז השער של פורטו קטניה, נכנסנו בשער של פורטו מסנה, אכלנו ארוחת צהריים נהדרת, פילטו לרותי את הדג, שרתו אותה, כיף רגיל, כיף לא רגיל. פורטו קטניה, עם הכניסה לקורסו בלה, והשער הראשון שנכנסנו בו פורטו מסנה, גמרנו לאכול ארוחת צהריים, רותי נהנתה מאוד, דג בגריל, אני אכלתי פיצה כרגיל, מרפסת התצפית, מאחורינו הר האתנה, והרחוב הזה ממשיך וממשיך וממשיך, ואין סוף כנסיות ויופי ומה לא. הנה השער, הכניסה לקורסו אומברטו. כך יפה, סמטאות, והנה הכיכר, הדומו, לא הדומו, סליחה, איך הם קוראים לכיכר? כן, דומו, הנה אני רואה שם דומו, רשום דומו. באמת היינו בכל איטליה, מצפון לדרום עד נפולי, איטליה יפהפייה, מדינה יפהפייה, אהובה אל הישראלים, אבל סיציליה זה היהלום שבכתר. ללא ספק, וזה רק היום הראשון, וזה רק טאורמינה. מדהים. ארמון עתיק. איזה יופי, הלאה. איזה יופי, וילה, משהו, לא יודע מה, לא שם לב מה כתוב שם. מהצד השני לקורסו אומברטו. זה כבר לא הרחוב הראשי, אבל המבנים פה משגעים, ועכשיו נראה את האתנה, הר האתנה. איזה יופי, פשוט עיר יפהפייה. והנה הר האתנה שכל הזמן מוציא עשן, כל הזמן מוציא עשן. הוא הר פעיל. לפני שבועיים ביטלו פה את כל הטיסות כי הוא התפרץ. אנשים פה בטיסות של ישראל נתקעו.
נתקעו פה, אתם רואים את ההר. מדהים. איזה הר זה רותי? נו, לא למדת. הר געש פעיל, געש פעיל. אבל איך הוא נקרא? וואו, איזה יופי המפרץ. איזה יופי. הר געש פעיל, האתנה, אנחנו גם נעלה אליו בעזרת השם, שפעיל לפני שבועיים פה נתקעו נוסעים בטיסה, שההר געש התפרץ, ישנו פה יומיים עוד, לא היה טיסות, ביטלו את כל הטיסות מפה, אבל אתם רואים, סיציליה מושפעת מאוד מההר הזה, מהר האתנה, הר געש פעיל. ואתם רואים כל הנוף, ומאחורינו תאומינה, העיר היפהפייה. יפהפיות. כל חנות זה פשוט יופי מאוד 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 יפה, צבעוני. באמת, אפילו חנויות הבגדים מאוד מרשימות. חוף קורסו אומברטו. איפה אנחנו, רותי? אבל איפה אנחנו? באיזה עיר? נכון, תאומינה. תאומינה. ואיזה הרגע? איזה הרגש פעיל יש פה? טניה? לא. אתנה. פשוט חוויה. מדהים, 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 מדהים. כל כך יפה, חנויות קרמיקה פה. קישוטים. הלימונצ'לו פה שולט. הרבה לימון. איזה יופי, תשמעו, זה לא אמיתי. פשוט לא אמיתי. הסמטה הכי צרה בעולם. יכולה לחזור, רותי, לא צריך לעלות עד למעלה. Very nice. מאור בסלובקיה ב-40 יורו, תראי לי תיקים. מאור אמיתי בסיציליה תאומינה ב-19 יורו אלה. 19, 24, 39. חנות יוקרתית מאוד.
רותי מתבלבלת. איי, תאומינה, כל חנות יותר יפה מהשנייה, כל כך יפה. כל חנות זה חוויה בפני עצמה, כל חנות, ממש, זה... לא הייתי בחיים שלי במקום כזה, כל חנות, סתם, הנה עוד חנות, תראו. איזה יופי. הלימון פה שלם. בוא תראה פה הכל לימון, כאילו... כן, כל החנות של לימון, הלימונים. הנה עוד הכל כל כך יפה, עיר כל כך יפה. ופה. כל צבעוני, חנויות קרמיקה מדהימות, חנויות בגדים, מותגים. מדהים, פשוט מדהים. עד שזה נהיה קשה. כן. זה פירות יבשים. אבל זה מלא סוכר.